יגאל, אחיך. בשבילו אתה... הוא דפוק, אני יודע. אבל הוא אח שלי. והייתי חייב לעזור לו. הוא היה צריך כסף, ומהר. אנשים שהוא הסתבך איתם, בואי נגיד שלא הייתה להם כל כך סבלנות בשבילו. נוי, אני יודע שיש לך לב מזהב, ושהיית עושה בדיוק אותו דבר במקומי. אתה התחלת עם כל הקומבינות האלה. באיזה מובן? אחרי שהכרנו, שבעצם לפני. ככה זה התחילה. אושר הכיר לך אותי כחלק מהדיל שלכם, וביחד הפכתם את הזוגיות שלי ושלך לקמפיין מחירות. אתה השתמשת בי. לא. זאת אומרת, כן. זה הוא. אושר, הוא הכיר בינינו כי... כי מה? שלנו הבנו שאפשר לתפור פה איזה דיל. לא מאמינה. אבל להתאהב בך. נוי, להתאהב בך זה לא היה חלק מהעסקה. אני נשבע לך, אני התאהבתי בך בטירוף. הנה, תראי את האינסטגרם שלנו. אלה שני אנשים אוהבים. יואו, את זוכרת את החתונה של אחות של אושר? לא, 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 אני פשוט לא חייבת. איזה כיף היה שם. נוי, נוי, אני ניסיתי להפסיק. אבל מיגל, הוא הגיע אליי כל יום פרק ממכות. מה הייתי יכול לעשות? אם הוא היה הולך ככה להורים שלי, זה היה שובר אותם, נו. אז למה לא אמרת לי כלום? טעיתי. פחדתי. ממני? פחדתי שתעזבי אותי, אם תדעי שאני... אבל עכשיו את יודעת. אז בואי נתחיל הכל מההתחלה. לאט לאט. לא יכול להתנהג כאילו כלום. מה שתרצי אני אעשה. אני רוצה הפסקה. הפסקה ממה? מזה. כמה זמן את צריכה? לא יודעת. את זורקת אותי? אני רוצה הפסקה. פול אפ בכל יום בקידס ב-SVOD.